קבלו 5 חסמים עמוקים שמחזיקים אנשים תקועים ולא תמיד מדברים עליהם. 1. דפוס תחיינות עצמית, המתנה לרגע הנכון. אנשים מחכים ליום שיהיה לי זמן, שיהיה לי כסף, שיהיה לי מצב מושלם. זה מעכב לכם את ההתקדמות. 2. חוסר אמון ביכולת שלך לייצר שינוי. זה לא חוסר ביטחון מקצועי בלבד, אלא תחושה פנימית שמי שאתה היום לא יכול לפרוץ קדימה. שזה לא בדיוק בשבילי. 3. פרגמטיות יתר שמשתקת בלבול בין מה שאפשר ומה שנכון. במקום לפעול נתקעים בניתוח אינסופי, איזה שיטה, איזה קורס, איזו טכניקה, מפספסים זמן קריטי. 4. לא מחזיקים תחושה מול מספרים. זה מעבר לחוסר הבנה, זה הפחד מהמספרים. אם נמדוד, אולי נגלה שאתה לא מצליח. ואז נמנעים מלעשות מדידות. 5. צמיחה שנשענת על מי ומה שאתה, ולא על מערכת שלמה שהעסק תלוי בה, אלא רק בך. אתה המקצועי, אתה השירות, אתה השיווק, ואין תשתית שמחזיקה פה את העסק הזה. זה יוצר עייפות מתמדת. בקיצור, חברים שלי, מכירים חבר בתחום שיש לו את אחד החסמים האלה? שתפו, ועד אז תתחילו ליישם.